כאשר אנחנו רואים את המאורעות הנוראים שקרו וכל מה שמתרחש כרגע, יש כמה מישורים שאנחנו מתמוננים בדבר. יש את המישור הטבעי של העולם הזה, שבו עלינו להשתדל לעשות את הטוב ביותר בשביל עם ישראל, בשביל הביטחון של עם ישראל, של בכל מקום, בכל אתר ואתר שיש נשמות ישראל, לעשות הטוב ביותר לדאוג לביטחונם. אבל יש לנו גם עוד רובד להסתכל על הדברים, כי לכל דבר בעולם הזה יש שורש רוחני. וכאשר קוראים מאורעות כל כך קשים ועוצמתיים, אנחנו צריכים לדעת, למעשה, הקדוש ברוך הוא שולח לנו מיילים. זה פקסים, זה הודעות, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. דרך המציאות, למעשה, הקדוש ברוך הוא פונה אלינו. אין ספק, וזה בכל הספרים הקדושים, כל הצדיקים, אין ספק שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו כרגע דבר אחד, שכל יהודי יזכה להרים את הידיים, את העיניים שלו למעלה, ולבקש מבורא עולם, תרחם עלינו ותציל אותנו, תעזור לנו להתקרב אליך, תזכה אותנו לדעת את הדרך האמיתית. כי מכיוון שהמהלך של הגאולה, באמת אנחנו לא יכולים לפעול את הגאולה, אנחנו יכולים לבקש את הגאולה. ולכן הקדוש ברוך הוא לוחץ, הוא לוחץ אותנו, אם זה במאורעות הכלליים שקורים, אם זה במצבים הפרטיים שקורה לכל אחד. למעשה המסר של הקדוש ברוך הוא לכל אחד מאיתנו, תפנו אליי, תדברו איתי, תבקשו ממני, תגידו לי תודה, אני שומר עליכם, אני נמצא איתכם. לכן כל המאורעות זה בשביל הנקודה הזאת, להרים עינינו לאבינו שבשמיים. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.